עוסקים בתחום החינוך והייעוץ? מתעניינים בנפש האדם? תפתחו אפיק נוסף. זו ההזדמנות עבורכם לעלות גבוה למקצוע מלא עשייה, משמעות וסיפוק. ארזים, בית הספר החרדי למדעי הגרפולוגיה והאבחון, מזמין אתכם להפוך כישרון למקצוע אדיר ולהצטרף לנבחרת התלמידים שכבר עלו על זה ומהווים את המילה האחרונה בכל תחומי הטיפול והייעוץ. בארזים דוחפים אתכם להצלחה במקצוענות בלתי מתפשרת ומעטפת ליווי מקיפה באחריות, חתומים על כל מילה. בואו להרחיב מבט ולהכיר לעומק את נפש האדם באבחון עוצמתי, מדויק ויעיל שיפתח לכם דלתות בעולם התעסוקה. הרישום נסגר, זה הזמן לדחוף רגל למקצוע מכובד ורווחי. ארזים, בית הספר החרדי למדעי הגרפולוגיה והאבחון ומרכז אבחונים ארצי לפרטיים ועסקיים. 02-313-9323